אנחנו בתקופת הפסטיבלים הגדולה של ירושלים, ואנחנו רוצים לארח סטודנטית שתדבר איתנו על הפסטיבל, אולי המבוגר ביותר בין הפסטיבלים של הקיץ בירושלים, הלא הוא חוצות היוצר. פסטיבל חוצות היוצר, בוודאי שהוא פסטיבל שמביא את כל התרבות מכל עולם לישראל אל ירושלים בתור טבור של העולם. ואנחנו רוצים לדבר עם דניה, שהיא סטודנטית למכללת הדסה, שהם עושים שם מיצג אומנות חזותי, נורא נורא מעניין. אז קודם כל, ערב טוב. ערב טוב. איך שמה? רועש. את מדברת איתנו, את מדברת איתנו משם, הישר, מה שנקרא? כן, כן, אני כאן. יש אנשים? כל מה שהולך כאן. יש אנשים? מלא אנשים. כן? עכשיו קצת פחות לדוכנים, כי כולם בהופעה. איזה הופעה יש היום? אבל גם כאן. איזה הופעה יש היום? וואו, אני לא זוכרת את ההופעה. יש שלומי שבת, אם אני לא טועה. נכון, שלומי שבת היום. יפה, כל הכבוד. חזק בעניינים, כן. דניה, ספרי לנו קצת על מה מכללת הדסה עושה שם. אז השנה אנחנו החוג לתקשורת צילומית, זאת אומרת אנחנו צלמים. בנינו סטודיו שכל אחד יכול לבוא להצטלם בחינם. נדפוק פוזות בחינם? תמונות עולות לפייסבוק, מה? זאת אומרת, אני בא, דופק פוזות בחינם וצלמים מקצועיים מצלמים אותי? כן. צלמים מקצועיים מצלמים סנאצ'ים, וגם הכי פניק זה עבודות שלנו. יניר, יניר, אתה קלעת המהלך פה? היא אמרה, צלמים מקצועיים, יש להם גם פלאשים. כן, טוב. טוב, יש לכם פלאשים? לא לכל אחד יש פלאש, מה שנקרא. כן, אוקיי, תמשיכי, בבקשה. לא, מקצועיים. אוקיי. אוקיי, כן. יכול להמשיך, דניה, תתעלמי מההערות שלנו. אני לא שומעת? אני אומר, תתעלמי מההערות שלנו, את יכולה להמשיך. טוב. כן. וגם יש לנו 22 סטודנטים שמשתתפים מכל השנים, וכולם מציגים את העבודות שלהם. מסגרת לימודים מכל מיני קורסים. אז יש ממש רחב, משהו לכל אחד. עכשיו תגידי לי, אפשר לרכוש את העבודות שהם, זאת אומרת, את התמונות שהם עושים? כן, אפשר לרכוש את התמונות, אפשר גם להיכנס לאתר שלנו וללמוד על הצלמים, מה הם אוהבים, מה עוד הם עושים. האתר זה netherlandhadasa.com. כן. דניה, עד מתי חוצות היוצר קיים? עד כמה? עוד פעם, עוד פעם, תגידי לנו עוד פעם, כי בדיוק נקטעת לנו. הוא קיים 38 שנה נדמני, ואנחנו כאן עד ה-17 באוגוסט. עד ה-17 באוגוסט, יפה, בוא נעלה את זה. מסתדר לך עם אתר? לא כולל שישי. כן, כן, לא כולל שישי כמובן. אז דניה, תמשיכו לעשות שם חייל בפסטיבל חוצות היוצר, ולמאזינים שלנו אנחנו ממליצים, מי שטרם איכשהו לא יצא להגיע ב-38 השנים האחרונות לחוצות היוצר, השנה זה הזמן, וכמובן בקרו במתחם של הדסה. תודה רבה לך דניה. תודה רבה לכם. בהצלחה. תודה רבה, ביי.